זאת הפעם הראשונה שהכרת פה גבר בתל אביב? אפילו לא בא להגיד את השם שלו בכלל. אם אני אוהב איזה מישהו, להיות איתו כל הזמן, ואוהב אותו, ויש לנו אהבה וזה, זוגיות, אין ביטחון, כאילו, אין ביטחון בעצמי. אם אני אוהב אותו, אולי פתאום יתפוס אותי משטרה, עצור, 3, 4 חודשים, 5 חודשים. זה כל הזמן, זה כמו כוס, אתה מחזיק אותו, אתה אוהב את הכוס הזה, ופתאום נשבר, זה נשבר, כמו לב, גם לב נשבר. זה רגשות של בן אדם. 15 שעות עצור, ירביצו לי כל שעה מרביצים, ומתחילים בחקירה חדשה. שמים את הראש שלי באסלה של השירותים, דופקים עליי מים, ושואלים אותי, אתה מתעסק עם המוסד? איך נודע לאבא שלך? בדרך איזה חבר. לא יודע, פעם רבתי אותו, אז אבא שלי מתקשר אליי, הוא אומר, תבוא הביתה, צריכים אותך. הלכתי הביתה, ואבא שלי אומר לי, יום שישי לפני שבועיים, מי היית? אמרתי לו, עם אף אחד, יש לך חברים, מה זאת אומרת מי הייתי? הוא אומר לי, יש לך תמונות שאתה מתנשק עם מישהו, ואתה עושים סיקס וכל מיני. ואחרי זה אבא שלי הביא סכין, אז כמעט שחררת אותי, כמו כבש, כמו עז. חטפתי מכה פה בפנים, כל הצלקת. וברחתי מהבית. המשפחה שלנו, בכפר שלנו שעובדים פה, בקיוסקים האלה. בגלל זה אני לא יכול ללכת ברגל, אפילו לא יפו בכלל. זה מקבוצה אדומה אחד ואיזה שוע אחד בפנים. הוא יצאתם מהכתב נגד בית ספר? شو قالت لك انت كنت امام بسافر بطلع قلت له خلص عرفت. بس يعني انت عندك ام وهيك كيف قاعدين كيف يعني تشتاق الاشتياق انا بدي اشتاق بس ما فيش حل، شو بدي اسوي يعني؟ ما بقدرش ارجع ازورهم. خايف. ممكن بعد كم سنه تهدى الامور، شو بعرفك؟ بجوز يعني يرجعوا يهدوا يحسبوا ويفكروا بالموضوع وينسوا الموضوع، شو بعرفك انت شو بصير بعد كم سنه. תשמע לעצמך, תהיה חזק, אה? יריב, תשמע, יש פה משטרה דופקים בדלת. מהר, מהר, תבוא מהר, יריב.